שיר המעלות ממעמקים, קראתי אדוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניה קשובות לקול תחנוני, אם עוונות תשמוריה, אדוני מי יעמוד, כי עמך סליחה למען תברא, קיוויתי אדוני, קיוותה נפשי, לדברו אוכלתי, נפשי לאדוני, כי שומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי אם אדוני החסד, והרבה עמו פדות, והוא יפדה את ישראל מכל